שלום רב ומזל טוב. למאיר ומרים שהתחתנו לפני 50 שנה. 50? כן. זה קרה בקזבלנקה, האמת. למרות שאימא של הכלה לא כל כך התלהבה. ובשנת 1962 הם עלו ארצה, כשהם חובקים ילדה קטנה. אבל זו הייתה רק ההתחלה. הזוג הצעיר נשלח על ידי הסוכנות להקים וליישב מושב חדש בנגב הצפוני, עמי עוז. וככה, מאפס, ובמשך עשרות שנים הם למדו לנהל משק חקלאי, ובתוך כך הצליחו לגדל כמה? 9 ילדים, 37 נכדים, יש נין אחד, והעתיד עוד לפנינו. אז למאיר ומרים ולכל שבט דנינו, מזל טוב גדול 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 מכולנו. מזל טוב.